השבוע בסדר חברתי. אירוע מחאה לאחר תקיפת תושב יפו בטיילת של תל אביב. ביפו זה עוול לקרוא שיש לנו משטרה, אין משטרה ביפו. מי עוד סובל מהסגר על רצועת עזה? ناس من جواتي بحسش ببدا احس بالوضع اللي انا فيه. רחוב השוהדה סגור לתנועת פלסטינים כבר 13 שנים. بنتي نفس الشيء على المحسوم شنطه المدرسه فيش فيها شيء بدها تتعرض للتفتيش رايحه جاي. מי יגן על בעלי החיים כמתחייב מחוק צער בעלי חיים? דברים שהיו יכולים להקל את הסבל של מיליוני בעלי חיים, עשרות מיליוני בעלי חיים בשנה, לא מוצאים לפועל. בילעין מציינת 8 שנים למאבק בגדר ההפרדה. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. מקרה נוסף של אלימות וגזענות עלה על הכותרות בתחילת השבוע. הפעם מדובר במעשה לינץ' כלפי חסן אוסרוף, תושב יפו, שהותקף על ידי 15 צעירים ביום א' לפנות בוקר בטיילת של תל אביב. הנה דברים שאמרו תושבים, משוררים ואישי ציבור באירוע מחאה שהתקיים סמוך למקום בהותקף חסן. הלב נשבר לראות אדם שכאן ממש במקום הזה ב-4 בבוקר, עבד כדי להביא כמה שקלים לבני משפחתו והותקף בפראות ובאלימות נוראה. הלב נשבר לדבר עם הילדים שלו, ילדים קטנים, ולנסות להסביר להם איך זה קרה שאבא הלך לעבודה ולמה? ולמה? הוא חזר ככה. ביפו זה עוול לקרוא שיש לנו משטרה, אין משטרה ביפו, יש חברת הבטחה שדואגת ליהודים מהערבים, וכנ"ל בשטחים למשל, ישנה חברת הבטחה ששומרת על המתנחלים מפני הפלסטינים. במחאה החברתית ראינו משטרה שדואגת לעשירים מהעניים. אז זה מה שיש ביפו, זה מה שיש במדינת ישראל, זה המקסימום של משטרת ישראל. חבורת חוגגים תקפה את חסן אוסרוף, לא פגשו במקרה על יד הדולפינריום. הוא יצא מביתו כשחק לפנות בוקר לטטה רחובות, מאבק וקונדומים הם לא הכירו, לא ידעו עליו. זה נוער שעוד לא יודע כלום, זה כמו בצק, אפשר לקחת אותו לפה, כמו בדיוק שאפשר לקחת אותו לפה. וכמו שלוקחים אותו לגזענות, אני אומרת שתפקידנו והאחריות שלנו כאן, ערבים ויהודים ביחד, לקחת אותו למקום השמאלי של המפה, לקחת אותו למקום של שפיות, לקחת אותו למקום של תקווה. ואנחנו נשארים ביפו. מהשיח התקשורתי והציבורי ניתן ללמוד כי מהסגר על עזה סובלים רק תושבי עזה, אך סמי קאדי, תושב יפו, הוא דוגמה להשפעת הסגר על אזרחי ישראל. את הקשר עם שלושת ילדיו המתגוררים ברפיח, מנהל קאדי במרחב הווירטואלי בלבד. סלאם עליכום. עליכום סלאם. כיף חלק? מניח, אלחמדוללה, כיף חלק אנת? וואללה, אלחמדוללה. אמיר, סלם עליה, אלמסטחיאל. סלם. عين اصبع حكيت يا امير رد عليها رد امير هاي اختك هاي اختك تحريم مش دايما بتسال عليها فدا كيف حالك يابا ايوه كيف حالك انت والله الحمد لله كيفك انت تمام كيف صحتك تمام بخير شايفاني شايفاك بالمره صعب كثير وبديش اقول انا بالعيد بالاعياد وكذا بحبش اعيد بحسش بالعيد صح اليوم لاولادي بمشي صح بالعيد هيك بروح بزور خواتي وكذا اما ببعد حتى ببعد عن المجتمع وقت العيد ببعد الناس بتروح على الجامع بتروح على المقابر بتزور وكذا تلاقيني انا ببعد ليش من جواتي بحسش ببدا احس بالوضع اللي انا فيه ועדיין עם איסורים והגבלות, מה הייתם עושים לו נאסר עליכם לנוע ברחוב הראשי בעירכם? התרחיש הדמיוני והבלתי נתפס לרובנו מהווה מציאות עבור תושבי חברון הפלסטינים.
רחוב השוהדה, שהיה ציר מרכזי ותוסס בעיר, נחסם משנת 2000 לתנועת פלסטינים, אפילו לאלה שמתגוררים בו. כניסה למורשים בלבד, בכתבה הבאה. לא, לא מדובר ביום שבת, ואפילו לא ביום כיפור. כך נראה יום חול ברחוב השוהדה בעיר חברון. הרחוב ששימש עד לפני יותר מעשור כעורק מרכזי בלב העיר, נהפך לשומם. אסור לך לקנות. למה? זה החוקי. לא יכול להביא לך לעבור. פלסטינאים לא עובר. פלסטינאים לא... לפי החוק אני לא יכול להביא לך. האנטיפאדה השנייה חיזקה את מדיניות ההפרדה שהנהיגה ישראל בין הפלסטינים למתנחלים, שבשיאה הגיעה לסגירת רחוב השוהדה בפני פלסטינים. נחולנו נפוט מהמשמוע, אנו כמת גאית בחר, לשאר השוהדה. מייזוני מלמלמה, قبل ما يعرف يشوف هويتي وانا فلسطيني, فمنعني. עד לסגירתו, שימש רחוב השוהדה כעורק מרכזי בחברון. חיבר את מרכז העיר עם שאר השכונות וסיפק שירותים עירוניים חיוניים, כמו תחבורה ציבורית, שוק מרכזי ומספר מבתי הספר הוותיקים בעיר. هذا المحل بيكون ان المحل هذا طبعا المحل هذا سكرته اسرائيل من 2002 كنا نشتغل فيه ادوات منزليه اللي هي الازاز فبعد ما سكرته اسرائيل المستوطنين رموا عليه كمان مادي حرق وحرقوه بالكامل המציאות הבלתי נסבלת גרמה לפלסטינים רבים לעזוב את המקום. כיום מעל 1000 יחידות דיור פלסטיניות עומדות ריקות וקרוב ל-2000 חנויות ננטשו. מעט המשפחות שנשארו ברחוב נאלצות לעבור בידוק קפדני בכל פעם שהן נכנסות אליו. الجندي اذا بدك تفوت انا ست كبيره طب ما فيش فيها شيء انت شايفني انا فوتت هلا فوتت على بيته وهلا طلعت لا فوتي ارجعي ايش زمر منك شو اللي معك بنتي نفس الشيء على المحصوم شنطه المدرسه فيش فيها شيء بدها تتعرض للتفتيش رايحه جايه رايحه جايه ثلاث اربع مرات في البوابه هذا الشيء بده يئنا كثير هون احيانا الجندي قبلنا النقطه الثانيه ممكن ندها عليك ولك تعي شو حامل الأغراض طب ما نتفتشي تفتشي على الكونتينر ما فيش داعي أتفتش شون باب الدار מצד כל המגבלות שחונקות את הפלסטינים באזור הם גם נחשפים לאלימות קשה מצד המתנחלים تطلقوا النيران كان هوني على البيت هذا والبيت جارنا حتى خلعوا علينا الابواب الدور حسبت انه المستوطنين يجوا ياخذوا البيوت هاي بس احنا ما بنستغنيش عن البيوت ما ضلينا في هاي البيوت عندنا المستوطنين يوميا اذا ما بالليل اذا ما هو بالنهار بالليل لازم يخبطوا على هذا الباب تكون نايم عز منامك ما بتلد انه خبط خبطتين قويه الباب ما بتلد انه حجر جايك على السطوح ما بتلد لما تنزل الشارع انهم يصيروا يشتموا ويغلطوا عليك בשנת 2004, כחלק ממאבקם של התושבים למען פתיחת הרחוב, הם עתרו לבג"ץ. בתשובה שהמדינה נתנה לבג"ץ לגבי איסורי התנועה, היא אמרה שאיסורי התנועה לא יכללו איסור תנועה ברגל. כלומר, זה היה תצהיר התשובה של המדינה לבג"ץ. ראינו שבעצם הדבר הזה לא מקוים בשטח, ופנינו על זה שוב לפרקליט הצבאי הראשי, שבתחינה ענה לנו שמדובר בשגגה. ושבעצם צריך לאפשר לפלסטינים תנועה רגלית. הדבר הזה התאפשר במשך בערך שבוע. התאפשר לפלסטינים ללכת כמה פעמים ברחוב, זה היה בליווי צבאי כבד. ואז לאחר מכן הצבא שינה את עמדתו והחליט לאסור שוב לחלוטין על תנועה פלסטינית גם רגלית. בהיעדר סעד משפטי או תהליך מדיני באופק, יצאו הפלסטינים גם השנה להפגנת המחאה. ודרשו לפתוח את הרחוב לתנועת פלסטינים. מדינת ישראל הפכה את העיר העתיקה בחברון לכלוב בעבור פלסטינים רבים, ושכחה
שאפילו בנפשה של ציפור כלואה יש כמיהה לחופש. המעוניינים להיחשף מקרוב למציאות בחברון מוזמנים להשתתף בסיורים המאורגנים על ידי ארגוני זכויות האדם. הסיור הקרוב יתקיים ביום שישי, 8 במרץ, על ידי שוברים שתיקה. ולנושא אחר, הייתכן כי משרד ממשלתי שאחראי על הספקת תוצרת חקלאית לציבור יהיה גם אחראי להגנה על בעלי החיים כמתחייב מחוק צער בעלי החיים? כנראה שלא, ועל כך גם התריע דוח אנונימוס ממאי 2012. תקנות להמתת בעלי חיים, תקנות להשחטת גוף, דברים שהיו יכולים להקל את הסבל של מיליוני בעלי חיים, עשרות מיליוני בעלי חיים בשנה, לא מוצאים לפועל, פשוט כי זה לא באינטרס של משרד החקלאות. ולכן המסקנה העיקרית מהדוח הזה הייתה שהסמכויות צריכות, בשביל שחוק צער בעלי חיים יאכף, הן צריכות לעבור למשרד שלא נמצא בניגוד אינטרסים מובנה, ואנחנו שמחנו מאוד לראות שאלכס מילר החל לקדם הצעת חוק ברוח הזאת זמן קצר אחרי שהדוח שלנו יצא. אני שוקל להתחיל בחקיקה בעברת הסמכויות של צער בעלי חיים ממשרד החקלאות למשרד איכות הסביבה. אמנם הצעת החוק של חבר הכנסת מילר עברה את ועדת השרים, אך נתקלה בערעור של שרת החקלאות אורית נוקד. עכשיו, כשתיק הגנת הסביבה עבר לידיה של התנועה, דורשים אנונימוס ותנו לחיות לחיות מליבני לעמוד בהתחייבויותיה. במצע הזה מופיעה התחייבות מפורשת להעברת סמכויות חוק צער בעלי חיים למשרד להגנת הסביבה. אנחנו נמשיך לעקוב. ולסיום, הסרט 5 מצלמות שבורות הפיח תקווה בתושבי בילעין שציפו לחזור הביתה עם פסלון האוסקר. אך עם או בלי האוסקר, את המאבק העיקש הם ממשיכים. ביום שישי הם יציינו את יום השנה השמיני למאבקם נגד גדר ההפרדה שנבנתה על אדמתם בהפגנה גדולה וצעדה לעבר הגדר. הציבור הישראלי שאהד את הסרט וגם כל אלו שראו בו סרט שמייצג את מדינת ישראל מוזמנים לקחת חלק בהפגנה שתצא ממרכז הכפר ביום שישי הקרוב בשעה 12. פרטים נוספים לגבי דרכי ההגעה בדף האירוע בפייסבוק. עד כאן סדר חברתי להפעם. נתראה במהדורה הבאה.